והדוקטור חי איתניה נורג'ק הוא מומחה לטורקיה, מרכז דיין, מכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון. שלום. שלום שלום, ערב טוב. ערב טוב. איך מתייחסים בטורקיה לביקור הזה? סלח לי על הקלישאה, אבל אם הם רואים בזה שחר של יום חדש, או בצוק העיתים צריך להשלים? אני חושב שכולם מאוד זהירים, פשוט כמובן עושים מהגעתו של הרצוג עוד הפעם כותרות, במיוחד אנחנו רואים את הכותרות בתקשורת האיסלאמיסטית שהם מותחים ביקורת מאוד קשה לארדואן, והתקשורת האיסלאמיסטים, רק את הנקודה הזו לחדד, דוקטור יאנה רוג'ק, האיסלאמיסטים, המחנה של ארדואן מותח עליו ביקורת? בוא נגיד, יש שם כמה מחנות, מחנה בתוך מחנה, ולמשל יש איזשהו עיתון בשם מיליג הזה שנחשב כעיתון של המפלגה האופוזיציונית האיסלאמיסטית הטורקית, שהם בעצם לא סובלים את ארדואן, אז פשוט הנשיא הרצוג הפך להיות שם כוכב רוק של ממש, כל יום הוא נמצא בעמוד השער של הראשון, במיוחד התמונה שלו עם הכיפה על הראש ליד כותל המערבי, זה כאילו כל יום copy-paste, זה נמצא שם, זה מאוד משעשע לראות, אם וכאשר חס וחלילה לא הייתה מדינת ישראל, מעניין מה היו מדפיסים בעיתון הזה, אני לא יודע, אבל מה שנקרא, כולם מאוד זהירים גם בטורקיה, מחר סוף סוף אנחנו נראה את הדגלים של שתי המדינות זה לצד זה אחרי תקופה די ארוכה, ואני חושב שזה דבר מאוד מבורך, למרות העובדה של הנשיא הרצוג אין לו איזושהי סמכות פוליטית שהוא יכול לקבל החלטות פה, אבל עדיין אני רואה פה את התקרית הזאת כדבר היסטורי, ברגע שמושיטים לנו יד והיד הזה במיוחד מגיע מאיזושהי מדינה מוסלמית, אני חושב שכדאי לנו אבל, מאוד... אבל דוקטור ניאנה רוג'ק, מה הוא רוצה באמת להשיג ארדואן? לארדואן יש כמה נקודות פה. כמובן, הוא רוצה לשבור את הברית בין יוון, קפריסין וישראל, זה א'. כמובן, הוא לא ניתן לו לעשות זאת, אבל זה בעצם אחד מהמטרות. מטרה נוספת, בנובמבר האחרון טורקיה שיקמה את יחסיה עם איחוד האמירויות, והאמירתים הכריזו על 10 מיליארד דולר השקעה בטורקיה, וכמובן זה דורש מטורקיה להתאים את המדיניות החוץ שלה לפי הרוח של הסכמי אברהם. ואחד מהתנאים בסיסיים בעניין זה, ללא ספק, כמובן לנרמל את היחסים עם ישראל. ואני חושב, בעתיד הקרוב אנחנו גם נראה טקס נוסף באנקרה, הפעם עם המצרים, ולאחר מכן עם ערב הסעודית, ולאט לאט, עם כוח הכסף, מה שנקרא, האמירתים קנו את הנטייה של המדיניות החוץ הטורקית, ואנחנו רואים את ההשלכות היום. בעיניי, הנרמול היחסים עם ישראל זה רק חלקיק קטן של תמונה יותר רחבה פה. אז מדינת ישראל עכשיו, בזכות הסכמי אברהם, היא בעצם מפעילה לחץ עצום יותר, כסוג של מנוף. מדינת ישראל מפעילה לחץ עצום על טורקיה, בתוך המנוף הזה יש לנו פה את התמיכה הסעודית, האמירתית, המצרית, נהדר. דוקטור חי איתניה נורג'ק, אני מאוד מודה לך, ואני רוצה לספר לך ולמאזינות והמאזינים שלנו שכאן, בגבול אוקראינה-רומניה, הרבה דגלי טורקיה, לא רק נהדת שידור של הטלוויזיה הטורקית הממלכתית TRT, אלא פשוט הרבה מאוד ארגונים הומניטריים, ושיתוף הפעולה של הטורקים בעסק הזה כאן, נהדר. אני מאוד מודה לך. אני מודה לכם. תודה איתן, תודה. אנחנו חוזרים לביקור שבו פתחנו, ביקור בטורקיה. שלום לך דוקטור חי איתן כהן, יאנה רוג'ק. שלום שלום. לילה טוב, אתה מומחה לטורקיה, אנחנו מדברים הרבה פעמים, אתה איש מכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון, גם מרכז משה דיין באוניברסיטת תל אביב, ואתה עוקב כמובן אחרי הביקור הדרמטי הזה היום, עד כמה אתה מתרשם ממה שראית עד עכשיו, הן מקבלת הפנים, הן ממשך השיחה בין שני הנשיאים, וגם הכוונה להקים מנגנון ליישוב אי-הבנות או סכסוכים שהתגלו, מה אתה מבין מזה?
אוקיי, אז קודם כל אני רוצה להדגיש, אני גם מאוד התרשמתי לטובה מהטקס. אנחנו כולנו ראינו היום מה זה מדינה עם מסורת, מה זה מדינה עם טקסיות, פרוטוקול. אז אני גם חושב שיש לנו מה ללמוד. קודם כל אני רוצה לשים את זה על השולחן. ובית, ראינו שטורקים נתנו כבוד של מלכים לנשיא הרצוג, ובתור אזרח ישראלי אני מאוד שמח לראות שנשיא שלנו התקבל כמו שצריך, ללא הפתעות רעות באנקרה. אז אני רואה עד עכשיו הכל מאוד חיובי. אני גם התרשמתי לטובה מהנאום של הנשיא הרצוג. הוא שלוש פעמים הזכיר את המונח כבוד הדדי, שבעשור האחרון ראינו לצערנו הרב חוסר כבוד, בעיקר החוסר כבוד נבע מהצד הטורקי לכיוון הצד הישראלי. והנשיא ארדואן למשל בנאום שהוא העביר גם הדגיש את הנקודות שהפריע לו, למשל מסגד אל-אקסה, ירושלים, והמנגנון הזה אני חושב שבסופו של דבר נוצר, זה דבר מאוד בריא. אני קודם כל חושב באמצעות המנגנון הזה אזי אנחנו לא נצטרך לראות עוד הפעם מנהיגים שמשתרכים אחד לשני בתקשורת, שעוד הפעם ראוי להדגיש שזה מה שטורקים עשו והישראלים נמנעו מלעשות, וזה ראוי להערכה בעיניי. לכן כשאני מסתכל זה בעצם סוג של ביטוח למניעת משברים פוליטיים עתידיים. ברגע שיש משהו, איזשהו נושא שמציק מאחד מהצדדים, אז מרימים טלפון, עושים הבהרות ומונעים משברים. אני חושב שזה דבר באמת הגיוני, וכל הכבוד לשני הצדדים, סוף סוף יש הידברות, זה א' ב'. אתה נשמע לי... כן. אתה נשמע לי, דוקטור יאנה רוז'ק, מאוד נרגש, לנוכח מה שאתה רואה במפגש הזה היום. ישאלו עצמם רבים האם אפשר לסמוך על הצהרת הכוונות הזאת. אני שמח, אבל אני לא סומך, בואי נגיד בלשון המעטה, מתנצל שאני משתמש בביטוי הזה, אבל אני לא בן אדם טיפש. אני לא הגעתי למסקנה שבערב אחד נשיא רג'פ טאיפ ארדואן הפך לחובב ציון. אף אחד לא אמר דבר כזה. כולנו מבינים פה, ההתקרבות הזאת נובעת מחולשה הטורקית, בעיקר בתחום הכלכלה ובעיקר בתחום המדיני. הבדידות של טורקיה, פשוט הם לא יכולים להמשיך עם האסטרטגיה הלא יעילה הזאת יותר, ולכן הם נאלצו לשנות פה דיסקט. ומי שבעצם עזר להם לרדת מהעץ הגבוה שהם טיפסו, זה היה האמירטים. עם ההשקעה של 10 מיליארד דולר, האמירטים קנו את הנטייה של המדיניות החוץ הטורקית, ועכשיו הטורקים עושים התאמות במדיניות החוץ שלהם, על מנת שהמדיניות החוץ הלאומתית שלהם תוסר לטובת המדיניות החוץ הידידותית כלפי הסכמי אברהם, ציר של הסכמי כלומר, אברהם. אתה אומר שיש פה, אתה אומר שיש פה אינטרס טורקי מובהק, ולכן ככל שאתה לא סומך על זה, אתה מבין את ההיגיון שבזה. אתה מבין... בוודאי. אני לא חושב שהם עשו חשבון נפש ואמרו, אוי באבוי, מה אנחנו עושים. בשום פנים ואופן לא. אנחנו לא איפסנו את ארדואן. ארדואן זה לא מחשב שהם ניתן לאפס אותו. הבן אדם קיבל חינוך איסלאמיסטי, כולנו יודעים מה הוא, מי הוא, אוקיי? אבל בניגוד לשאר האיסלאמיסטים בעולם הערבי, יש לנו פה יתרון, שהוא בן אדם מאוד פרגמטי ויכול לשנות כיוון מעת לעת, ואנחנו יכולים להשתמש ב... בואי נגיד, איך אני אגיד את הדבר הזה, לטובתנו. פשוט זה עכשיו כן. עובד לטובתנו. דוקטור. והוא לא כמו איראנים, בסופו של דבר.
דוקטור חייטן כהן, איינה רוז'ק, מומחה לטורקיה ממכון ירושלים, אסטרטגיה ולביטחון וממרכז דיין בתל אביב, תודה רבה לך על השיחה הזאת, שלום ולילה טוב. אני תענוג לשוחח איתך, תודה רבה, לילה טוב. זה הדדי, שלום לך, תודה. דוקטור חי, איתן כהן ינרוג'ק, מומחה לטורקיה. זה לא פלא שלא ידעתי להגיד את זה. תגיד שוב את השם, ערן. דוקטור חי, איתן כהן ינרוג'ק, מומחה לטורקיה, מי שמכיר את ה... חי, איתן... כהן ינרוג'ק. כהן ינרוג'ק. מומחה לטורקיה, שלום לך. שלום, ערב טוב, ערב טוב. תודה רבה על הבמה. בשמחה כמובן. קודם כל תגיד לנו, עד כמה מרחיקת לכת ומשמעותית הפגישה הזאת מקץ 15 שנים של צינון דיפלומטי? אז קודם כל אני רוצה להדגיש כי נשיא הרצוג התקבל בטורקיה עם טקס הממלכתי הסטנדרטי, כפי שיכולתם לראות כולכם, שזה טקס מאוד מפואר שיש בו המון תמלי שלטון. אנחנו יכולים לראות פה מסורת של המדינה הטורקית, הצבא הטורקי, כל החיילים שאנחנו ראינו בתמונות הם מעל גובה 1.90 מטר. יש כל מיני דברים, בואו נגיד פרטי פרטים, שטורקים נותנים חשיבות רבה. מה שמעניין אותי היום זה לראות את נשיא טורקיה ארדואן ליד דגלי ישראל, ושהוא נאלץ לשמוע את המנון המדינה תקווה. מה זה נאלץ? הוא לא נאלץ, הוא בחר בזה. הוא בחר בזה, כן. אבל אני לא מסכים איתכם. אני חושב שהוא נאלץ. לא הייתה לו ברירה. לא הייתה לו ברירה, בגלל הפיחות של הלירה הטורקית, הוא נאלץ לשקם את היחסים שלו עם איחוד האמירויות. וברגע שאיחוד האמירויות מכריזה על 10 מיליארד דולר של השקעה, זה אומר שטורקיה חייבת להתאים את המדיניות החוץ שלה עם הסכמי אברהם, עם ציר של הסכמי אברהם. זה דורש ממנה לשקם את היחסים שלה עם מדינת ישראל, לא רק עם ישראל, בעתיד הקרוב. תזכרו את מה שאני אומר, אני חושב שנראה נרמול יחסים בין טורקיה למצרים, בין טורקיה לערב הסעודית, וזה בעצם המחיר שארדואן משלם היום. זה בעצם מחיר מאוד כבד מהבייס שלו. כלומר, ולכן... זה יעלה לו במחיר של התמיכה של הבייס שלו. נכון, אבל עדיין, בגלל העובדה שאין לו אלטרנטיבה, הוא יודע היטב שהבייס שלו ימשיך לתמוך בו, אבל בואו נגיד, הקריזמה שלו, המורשת האיסלאמיסטית שלו, שאנחנו תמיד ראינו את הפרצוף שלו ליד דגלי פלסטין, אשף, חמאס, ועכשיו כשאנחנו נכניס את שמו לגוגל, נקבל המון תמונות עם דגל ישראל, שאני כל כך, כל כך שמח, ממש, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. וכמה זמן זה אמור להחזיק? אתה יודע, זה בעצם, זאת אומרת, זו האהבה שתלויה בדבר, יש לו איזושהי מחויבות ל... לכסף שהוא מקבל, האהבה שתלויה בדבר, הלך הדבר, הלכה אהבה. אני חושב שזה דבר מאוד שברירי. עצם זה שהוא בחר בהרצוג ולא בבנט, זה גם מסכם את הכל. למה? כי אם וכאשר בעתיד הקרוב אנחנו עוד פעם נדרדר לאיזושהי הסלמה ברצועת עזה, או אנחנו נדרדר לאיזושהי מלחמה בחזית הצפונית, אז ארדואן עוד פעם יאפס את עצמו ויתחיל למתוח ביקורת מאוד קשה נגד מדינת ישראל, ואז יכריז, אני עשיתי את הנרמול יחסים עם ישראל, עם נשיא הרצוג, הוא שוטר הטוב. מי שבעצם שובר את כל הכלים, זה נפתלי בנט, כנתוי לפיד, כנתוי יאיר לפיד, ואז הוא יגיד, הם שוטרים הרעים, הפרטנר שלי לא בגד בי, אלא האנשים שרצו לחבל את היחסים, עוד הפעם חזרו חזרה לשלטון בישראל. אני כבר אומר לכם מה הוא יגיד. טוב, אנחנו נבדוק את זה, ההקלטה שלך תישאר, ואיגל יבדוק את זה מולך כל יום. ערן סיקורל, בבקשה. דוקטור כהן ינרוג'ק, אני ככה עובר בין האתרים הטורקיים, וצריך להגיד שהביקור הזה אומנם מסוכר שם, אבל יחסית בפרופיל נמוך. הידיעה המרכזית היא כמובן אוקראינה, עוסקים בזה שם בהרחבה. אם לנו זה קרוב ללב, להם זה גם קרוב ממש גיאוגרפית. השאלה היא, עד כמה יש כאן
ניסיון להצניע את הביקור הישראלי, את העובדה שהנשיא ארדואן צועד לצד הדגלים, דגלי ישראל, או שיש כאן משהו אחר? יכול להיות שבאמת מבחינת סדר היום הטורקי זה לא כל כך מעניין. אני מוכרח להגיד, לפני ש כאילו תוך כדי השידורים וכדומה, אני גם מסתכל לשופרי השלטון, הביקור נמצא שם, במיוחד המטוס של הנשיא הרצוג, שעליו בעצם ראינו את כל מיני סיסמאות כגון שיתוף פעולה, שלום, בשפה הטורקית גם, ואפילו כמה סמלים מאיסטנבול, כמו מגדל גלטה או איה סופיה. אז זה בעצם, אפשר לראות את הדברים האלה כבר בתקשורת הטורקית, גם באיסלאמיסטית. יכול מאוד להיות שאולי זה לא עד כדי כך עשה כותרות כפי שזה עושה עם למשל פסגות של ארדואן ופוטין, או ארדואן וביידן, אובמה וכולי. אבל הנה, כרגע אני פותח את העיתון יני שפק מהנייד שלי. שמה המשמעות של השם הזה? יני שפק זה שחר חדש. אחד השופרות של השלטון בעצם. זה שופר של השלטון. שחר חדש. נכון. למרות העובדה שזה... שחר ישן. אם שחר כזה, אני לא הייתי יוצא לרחוב, אבל לא. אז שורה תחתונה, חברים, מה שאני מנסה לומר... כרגע כשאני פותח את העיתון יני שפק מהאפליקציה, אני רואה את התמונה של ארדואן והרצוג עם דגלי ישראל, וכותרת ראשית, אחרי 14 שנים, ביקור חשוב. אז מה אני רואה פה? מה אתה מסיק מזה? הם לא מסתתרים, הם לא מזכירים. זה נמצא, אם זה ביני שפק, אז זה בעצם בכל מקום. אבל הם לא רוקדים ברחובות, אבל הם לא מצניעים את הביקור הזה באופן מיוחד. אם את רוצה שאני אתייחס לרחובות, אתמול בלילה, כמו אצלנו בירושלים, נכון שאנחנו מתחילים לקשט עם את הדגלים של הנשיא נכון שנשיא מבקר אצלנו, כן. בדיוק. כשנשיא... כשאיזשהו נשיא מבקר אצלנו, למשל, תולים את הדגלים שלו בעיר הבירה, נכון? נכון. גם אתמול כן. בלילה תלו את דגלי ישראל באנקרה, וקבוצת איסלאמיסטים בשם תנועת הנוער של אנטוליה, הם דאגו להוריד את כל דגלי ישראל, הם שרפו אותם, ובמקומם הם תלו דגלי פלסטין, למשל. זה קרה אתמול בלילה. כן. חייבים גם לא להתנתק מהזווית הראייה הזאת. זה משהו שיכול להיות שארדואן רוצה אותו ומזמין אותו, או שזה ממש מחאה אמיתית נגד ארדואן? זה מחאה אמיתית נגד ארדואן, וכן, זה מחאה אמיתית. אבל זה הלך הרוח בעם, או שזה תנועות קיצוניות? רוב העם, מה בעצם רוצה? זה תנועות קיצוניות, חד משמעית, אבל אני גם חייב להגיד את הדבר הבא, לצערי הרב, מדינת ישראל היא לא מדינה הכי פופולרית בטורקיה, ובעשור האחרון עשו נגדנו המון דמוניזציה לצערי הרב. זה הוא בעצם שעשה, הוא ארדואן זה שעשה את הכל. בוודאי, ואז אני חושב, אחד מהתנאים שלנו על מנת לנרמל את היחסים, זה שאנחנו חייבים להבהיר לטורקים שאנחנו כבר לא נשתוק עם כל מיני תקריות האנטישמיות האלה. אנחנו לא חייבים לא לחיות עם כל מיני האמירות האנטישמיות, האנטי-ישראליות, שעושים דה-לגיטימציה נגד מדינת... ולערכתך, ארדואן יכול לשנות את אורו? אני קורא לו זיקית. הוא בן אדם בעיניי הכי פרגמטי שיש. הוא... בעיניי סובל מגמישות יתר בפוליטיקה. זה מין מחלה כזאת של פוליטיקאים, גמישות יתר. לא של כל הפוליטיקאים, סליחה, אירן, סליחה. אבל חלקם. הוא, אני חושב, יותר מכל הפוליטיקאים. אז עצם זה שאנחנו רואים את דגלי ישראל ליד האנדרטה של הניסיון ההפיכה הכושל בטורקיה, ליד ארמונו, התקווה, תראו, זה לא דבר קל. אז הוא בעצם מיישם את ה... פתגם הידוע של הנשיא הטורקי המנוח לשעבר, סולימאן דמירל. סולימאן דמירל אמר
אתמול זה אתמול, היום זה היום. דון דון דור בוגון בוגונדור, זה מה שהוא אמר. נשמע טוב, בטורקית. כן, כן. או כמו שאומרים, לאכול צפרדיה, צפרדיה ולנוח. אתה באמת יודע טורקית, לא באמת. זה לא התרגום הסימולטני של זה. דוקטור איתן כהן ינורג'ק. דוקטור חי איתן כהן ינורג'ק. אבל ראיתי שאירן מוותר על החי, אז גם אני הלכתי בעקבותיו. לא מוותרים על החי לעולם. שיסביר לנו אולי בדקה רק מקור השם. אתה יודע מה נכון, יותר חשוב מהכל, תסביר לנו את מקור השם. דוקטור חי איתן כהן ינורג'ק. אתם רוצים לדעת השם ינורג'ק, מאיפה זה הגיע? אנחנו מן הסתם כהנים צד של האבא שלה, אוקיי? אז ב-1934 הנשיא הראשון של טורקיה, מייסד הרפובליקה, מוסטפא קמאל, חקק חוק שמות המשפחה, והוא בעצם דרש מכל אזרח טורקיה לקבל שם משפחה. סבא רבא שלי, חיים, זיכרונו לברכה, התייצב במשרד הפנים הטורקי, ביקש לקבל את הכהן שיש לו. אמרו לו, ארבעה אנשים הגיעו, לקחו את כהן, תבחר לעצמך משהו בשפה הטורקית, ואז הוא בחר לעצמו ינורג'ק, שזה אומר משפחה ללא סוף שתמיד תימשך. יפה. איזה הסבר יפה. אין סוף. נכון. כן. ולקח את כהן כשם השני הפרטי. דוקטור חי איתן כהן עדן סוף. עדן סוף. חן חן, אני מאוד מודה לכם. אז תשמע, עוד שאלה לסיום, וסליחה שאני שואלת אותך, כי באמת אתה חוקר טורקיה המודרנית, במכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון, וגם במרכז משה דיין באוניברסיטת תל אביב, ואתה לא מתעסק בהבלי עולם. אבל כשאתה בודק ככה את האווירה, איגל שאל אותך על מה חושב העם, או מה אומר הרחוב הטורקי, אתה היית ממליץ לישראלים, שאנחנו אוהבים את טורקיה, הרי אנחנו אוהבים לבקר בה כתיירים, היית ממליץ לישראלים להסיק מסקנות שהאווירה התחממה ואפשר כבר לנסוע ללא חשש? האווירה, קירי, אני כמובן בתור אזרח ובתור חוקר לא אוכל לקחת על אחריות ויכול להמליץ מי אני, קודם כל, קטונתי. אבל אתה נוסע? אתה מתכוון לנסוע בקרוב? בסוף החודש יש לי איזושהי נסיעה מטעמי עבודה, אבל אני חייב להגיד, אחרי שאני רואה את נשיא הרצוג נוסע, אז אני יכול לנסוע לשם באופן יותר שקט. בקיצור, לא יעצרו עוד פעם זוג ישראלים שמצלם את הארמון של ארדואן בתקופה הקרובה. לא נראה לי שישראלים יצלמו את התמונה. גם ככה, כל התמונות מופיעות בגוגל, חבר'ה. אם אתם עד כדי כך רוצים, כל התמונות נמצאים בגוגל, אז אין, כאילו, למה? אין צורך. אין צורך. דוקטור חי איתן כהן ינורג'ק, חוקר טורקיה המודרנית, אנחנו מודים לך מאוד על השיחה הזאת. אני מאוד מודה לכם, ומי ייתן ואנחנו נראה את היחסים בואו נגיד במקום הרבה יותר טוב ונתראים ביחד עוד הפעם. אמן. אמן. תודה לך. אנחנו חוזרים אל הביקור ההיסטורי שהחל באנקרה והסתיים היום באיסטנבול. נשיא המדינה יצחק הרצוג ורעייתו מיכל, ביקור ראשון של נשיא ישראלי זה יותר מ-14 שנה. אמש בנאומו הדגיש נשיא טורקיה ארדואן את רצונו להחיות את שיתוף הפעולה עם ישראל במספר תחומים, בהם האנרגיה והגז. איתנו הדוקטור חי איתן כהן ינורג'ק ממכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון ומרכז משה דיין באוניברסיטת תל אביב. שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב. דוקטור ינורג'ק, שוב אני רוצה לתאר לך את מה ששמנו לב אתמול בטלוויזיה. זה קרה פעמיים, הנשיא הרצוג והנשיא ארדואן לוחצים יד. הרצוג שם את ידו השנייה כדי להראות מחווה של קרבה. ארדואן לא מוסיף את ידו השנייה ללחיצה. אכן כך, אני גם שמתי לב, ואני הייתי רוצה לראות רק לחיצת יד עם יד אחד בלבד למען האמת, כי זה משדר איזשהו בעיניי כאילו ישראל צריכה את טורקיה יותר, בעיניים טורקיות לפחות, ככה זה נתפע. לכן אני כן מצטרף אני שמעתי ביקורת על הנשיא, כמובן כל מה שנשיא עשה, כמובן הכל בתום לב, והוא רוצה לשפר את היחסים. אני בשום פנים ואופן לא מטיל ביקורת נגד הנשיא בגלל העובדה שהוא עשה איזשהו טעות, אבל זה משדר איזשהו
בוא נגיד קצת חולשה בעיניי, וזה לא מרת לכם בעיניי. כן, אם כי מי שחלש פה אין ספק זה ארדואן, הרי הוא לא העלה בדעתו שהוא יצטרך לעמוד דום לצלילי התקווה, לארח אצלו את נשיא ישראל, להחוות בפניו, הנה בוא לך לפניי אחרי מסיבת העיתונאים, ולדבר על כך שאנטישמיות היא פשע. נכון, כל מה שראינו אתמול היה טקס ממלכתי, ראינו איך הטקסיות משחקת תפקיד משמעותי בטורקיה, ראינו שיש פה מסורת, וארדואן לא חסך גם עבור נשיא הרצוג. נשיא הרצוג התקבל כמו מלכים, וטוב שכך, כאזרח ישראלי אני גאה בו. ואני מוכרח לומר שבטח היה יום די קשה בשביל ארדואן להצטלם ליד דגלי ישראל ולשמוע את שירת התקווה בארמון הנשיאות באנקרה. מה שבעיניי הכי חשוב עכשיו, ברגע שאנחנו נכניס את שמו של ארדואן לגוגל, אנחנו נקבל תוצאות בתמונות עם דגלי ישראל, ואני חושב שזה זה בעצם עשינו את זה. האיש כבר 10 שנים עושה הון פוליטי על גבינו, ועכשיו הנה עם ביקור היסטורי אחד, עם תמונות של סמלי שלטון, אנחנו בעצם יכולנו לערר על המורשת הזאת. מה שאנחנו חייבים להדגיש פה, שאם וכאשר אנחנו רוצים להשיג פה תוצאות מוחשיות, אזי אנחנו חייבים לעשות כל מגע עם טורקיה בגלוי ולא בחשאי. כל מה שאנחנו נעשה בחשאי, חוץ מן הסתם מגעים מודיעיניים, בעיניי זה ייחשב כל עצמי. אנחנו חייבים להבדיל את הטקטיקות שאנחנו מיישמים מול העולם הערבי ומול טורקיה. זה, זה חלבי, זה בשרי. בשום פנים ואופן לא להתנהג עם אותם טקטיקות בטורקיה, כי לא נשכח, מ-1949 יש לנו יחסים דיפלומטיים עם טורקיה. אנחנו לא חתמנו על הסכם שלום כדי לקיים יחסים תקינים עם טורקיה. לא נאלצנו לחתום על הסכמי אברהם למשל, אוקיי? אז בואו נתנהג בהתאם. האם אנחנו עושים איזושהי פעולה בצרפת, בארצות הברית, בגרמניה, בחשאי? לא. אז גם בטורקיה חייבים לא לעשות זאת, חייבים לעשות הכל בעיני הציבור, והפעם בניגוד לעבר חייבים להפוך את הנרמול הזה לנרמול העממי. כלומר, חייבים להוציא את זה מהגבולות של האליטות. מה אני מנסה לומר? אבל הנרמול העממי יש. כבר שמענו אתמול שמתנפלים על חבילות הכל כלול לנטליה, ואפילו אולי גם לאיסטנבול החזרו התיירים. זה לא רק העניין. בוא נגיד, אם וכאשר למשל יש ביקור של התזמורת הפלרמונית למשל לאיסטנבול, כמה טוב, אני גם אוהב מוזיקה קלאסית, כן? אבל אני מתכוון פה, למשל, משחק ידידות בין מכבי תל אביב לפנרבחצ'ה, או משחק כדורגל, נבחרת ישראל מול נבחרת טורקיה, נבחרת שלום, לא יודע מה. בוא נהיה יותר יצירתיים, ניגע בעם ולא רק באליטות. פה אני גם חושב שאנשי דת יכולים לשחק תפקיד מאוד משמעותי, נדרבן, נעודד את הרבנים שיבקרו במסגרים. כלומר, אתה אומר, אפשר לחזור לתמונות של סוף שנות ה-90 שהיציא... אתה זוכר את התמונות של סוף שנות ה-90, תחילת ה-2000, שהיציאים שלמים של אוהדים של פנר שרים, היים, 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 רביבו, רביבו, רביבו. אחד מהם זה אני. מה אתה אומר? בטח, אני פעם... זה בלט אפילו כשהיחסים היו אז מצוינים, כמובן, אף אחד לא דמיין את ארדואן מגיע. אוקיי. עד שפנרבחצ'ה יצא למגרש עם חולצות של פלסטין המשוחררת, גם אני קיניתי את עצמי כאוהד פנרבחצ'ה, ואני כן מודה באשמה שאני ראיתי את דגלי ישראל באצטדיון של פנרבחצ'ה, מה שהיום נתפס כסרט מדע בדיוני. לגמרי, וזה כמובן למיטיבי לכת בענייני בתחום הספורט. הדוקטור חי איתן כהן ינרוג'ק, מכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון, ומרכז משה דיין באוניברסיטת תל אביב. תודה רבה שדיברת איתנו, בוקר טוב שיהיה. תודה לכם, בוקר טוב.